שלום לכם, מה שלומכם? הנה אנחנו שוב איתכם בתוכנית נוספת, והפעם עם אישה חשובה שגילינו שהיא פעילה מאוד בתחום החברתי, ואנחנו זקוקים לאנשים טובים שעוזרים לאנשים שנופלים בין הכיסאות. אנחנו מארחים כאן באולפן את הגברת איילה שטגמן. איילה שטגמן עומדת לפרס ראש הממשלה ליזמות על היותה מובילה חברתית בתחום טיפול ברווחת ילדים ונוער בסיכון. איילה, שלום לך. שלום דוד, תודה שהזמנת אותי לשידור. אנחנו קודם כל רוצים לומר לך שאנחנו שמחים שהזמנו אותך כאן לאולפן, כי אני יודע שאת יודעת, את לא חברת כנסת, אבל לפחות יש לה הרבה יוזמות, ויש לה אמביציה גדולה מאוד להיות חברת כנסת, ואנחנו כן מאחלים לך שתהיה חברת כנסת. תודה. מצד שני, אני יודע שבכנסת ישראל, רבים מחברי הכנסת עוסקים ברווחה, וברווחה בעצם כולנו יודעים שרווחה לא תמיד רווחה. ואת בעצם מועמדת לפרס ראש הממשלה על נושא של רווחה. בואי תני לנו קצת הסבר על איזה פרס זה ומה עשית ולמה. כן. אני חשפתי לפני כ5 שנים את הכשלים מערכתיים בנושא של הוצאת ילדים מהבתים לפנימיות, ואז אני גם יזמתי הצעת חוק כשחברי כנסת ניסו לעזור לי, ורק השנה בפסח החוק שלי עבר בהצלחה את 3 הקריאות, והחוק הזה יביא ממש לרווחת הילדים ולחריצת גורלות בשיקול דעת של בתוקף החוק. בואי תתני לנו קצת הסבר על אנחנו, על איזה ילדים אנחנו מדברים. האם ילדים שנלקחו למוסדות ציבור מהוריהם, האם אותם הילדים הם היו ילדים שהם של משפחות נזקקות? על איזה ילדים אנחנו מדברים? טוב, מדובר פה על ילדים שמוגדרים בסיכון, כש40% מהילדים הם בעצם ילדים ממשפחות עניות, ואני חשבתי שילדים, זאת אומרת, ממשפחות עניות, הם לא בסיכון, אפשר לעזור להם מתוך שירותי הקהילה, ואכן כך, בתוקף החוק הזה, אנחנו באמת נשקול יותר טוב, ונערער על החלטות הבלעדיות של גורמי הרווחה, כשהילדים האלה יקבלו שירותים ולא יוצאו מהבית, ויישארו בחיק המשפחה והסביבה הטבעית שלהם.
זה אומר, החוק הזה כיום ביוזמתך כמובן, את הובלת מאבק של מספר שנים עד שהגעת לנחלה, והחוק עבר בשלוש קריאות בכנסת. עכשיו החוק הזה מגביל, את מי מגביל? את הממשלה, את אנשי רווחה, את מי הוא מגביל? כן, בתוקף החוק יוקמו בכל רשות, תהיה ועדת ערר, שבעצם נוטל את הכוח של גורמי הרווחה, הם לא יהיו המחליטים הבלעדיים, והשופטים יהיו חותמת הגומי שלהם. כפי שבן אדם שהוא חולה, הולך ל... second opinion, למחשבה שנייה, אם לנתח אותו או לרפא אותו בצורה כזו וכזו, אז תוקף החוק הזה ישנה הרבה הרבה עוולות, והילדים לא יגדרו בקלות ויד קלה על ההדק כילדים בסיכון. איילה היא פעילה חברתית מזה שנים רבות, וגם שגרירה טובה ומסבירנית טובה, ואנחנו בהמשך הרעיון הזה נרצה לדעת איך היא מנעה מקבוצות, בעיקר נשים, מנעה מהם התבוללות ולהתבולל, ואיך היא גרמה לכך שנציגים דיפלומטיים מחוץ לארץ יבואו כאן לארץ וישנו את דעתם על מדינת ישראל. זה אומר, היא גם טובה בהסברה, היא גם טובה בשליחות ציבורית. איילה, איך זה שאת לא חברת כנסת? איפה היית כל כך הרבה שנים? כן, איך אומרים, התורח בערב שבת, אוכל בשבת, אז אנחנו צריכים כנראה לעבוד קשה קשה, ואז לקצור את מה שזרענו במשך שנים. טוב, אני הבנתי שגם ההסברה מאוד לקויה, ויש לנו הרבה אנשים שהתדמית של מדינת ישראל היא לא כל כך ברורה להם. ולכן אני יזמתי פה שוב הקמת עמותת הסברה, שנקראת ארץ מכורתי, וכמובן גם שדולה בכנסת, כשאנחנו עובדים בשיתוף עם שר ההסברה יולי אדלשטיין, ואנחנו שואפים למערך לאומי הסברתי, שיהיה גם פנים ארצי וגם חוץ ארצי. איילה, בינתיים אנחנו ברשותך נעשה אתנחתא מוסיקלית. יישארו עמנו עוד דקה נשוב. אהלן, אהלן ביקום, רחתי וחלתי
בבוררו יפוהו גופתם, גופתם למי שם חום נגוהו אללה הלילי, אללה ים אללי הילי אילי חביבי תיאלי כפין הוא אללה הלילי, אללה ים אללי הילי אילי חביבי תיאלי כפין הוא סידי חביבי ويلي ويلي بابا وليدي وزالي مفين نسيبو هيلي هيلي حبيبي دياليك فين هو هيلي هيلي حبيبي دياليك فين هو وفتام وفتام نمي شمخو من قهو כן, אני מקווה שאת כאן נהניתם וגם הפקתם תועלת. איתי באולפן איילה שטגמן, פעילה חברתית, והיא בהחלט מובילה מהלכים. גם עצם זה שהיא לא חברת כנסת, מסתבר אפשר להוביל מהלכים כאלה ואחרים, גם אם לא חברים בכנסת או בכלל זה, אפשר בהחלט להזיז דברים כפי שהיא הצליחה לעשות. ואנחנו שמחים לתת לה את ההזדמנות הזאת, כי היא ראויה לכל מילה ולכל פרגון שלכם וגם שלנו. בהמשך אנחנו גם נפרסם את מספר הטלפון של איילה שטגמן, שתוכלו לפנות אליה ישירות. אנחנו אמנם מדינה קטנה, ומבחינת ההסברה שלנו לא תמיד אנחנו מצליחים מול כל התמונות האלה בכל מיני מדינות שמראים על כל מיני פעילויות אלה ואחרות. ואת בעצם שינית את הסטיגמה הזאת. בואי תסבירי. טוב, הצלחתי להביא כמה חברי מועצה מאחד המחוזות מלונדון, שהם מתוך הלייבור, זאת אומרת הם מאוד שמאלנים, כדי לשנות את התדמית של מדינת ישראל. אז אני הערכתי אותם כמובן אצלי בבית, ותדרכתי אותם בארץ, גם ביוש, ביהודה ושומרון, והתמקדתי באריאל. ולאחר הביקור הזה באריאל הם פשוט יצאו ממש מופתעים ואמרו לי דברים שפשוט זה שינה מקצה לקצה את התדמית על מדינת ישראל. ופה אני הרגשתי שאני באמת עשיתי כברת דרך, אמנם קצרה אבל התחלתית. פעילה מאוד בשדולה. מה זה השדולה? יש לי כמה שדולות, זאת אומרת שדולה אחת היא השדולה של הילדים בסיכון ונוער בסיכון, שמפה אנחנו מוציאים מודעות, וגם אנשים יכולים לפנות אלינו דרך השדולה ולקבל סיוע כדי שבאמת הילדים לא יוצאו לפנימיות, או ילדים שכבר נמצאים בפנימיות, נוכל להחזיר אותם לחיק המשפחה. השדולה השנייה היא השדולה של שדולת ההסברה, שאנחנו עובדים כמובן יחד עם יולי אדלשטיין, שר ההסברה, ואנחנו עושים שוב את העניין, מתקדמים בעניין הסברת פנים הארץ וחוץ הארץ, והשדולה השלישית היא בעצם שדולת פורום נשים ציוניות, שפה יש לנו תופעה מאוד מאוד קשה של נשים בערים כמו רמלה, לוד ונצרת, מתבוללות עם, ומתחתנות עם ערבים, כשאחר כך הם, איך אומרים, הם מקבלות יחס מאוד רע ואפילו אלים מצד הבעלים הערבים, הילדים נשארים בחיקה והן בורחות. אנחנו בעצם, השדולה שלנו, פורום נשים ציוניות, קשורות לארגון שיכול לסייע לאותם נשים לחזור לארץ, להחזיר להם את הילדים, ופשוט להציל אותם מהידיים האלימות של הערבים. מעבר לידיים האלימות, אני הבנתי שגם את הצלת נשים מהתבוללות. כן, מה שקורה שאנחנו מגיעות לכל מיני ערים האלה, ואנחנו יודעות שיש נשים, ההורים בעצם מגיעים אלינו כפי שהם יודעים על השדולה שלנו, ומספרים לנו שהבת אמורה להתחתן או מסתובבת עם מישהו, ואנחנו עושים את כל הדברים הנחוצים כדי באמת לגרום לכך שהיא תחזור חזרה מהדרך שהיא בחרה בה. אלא ברשותך אנחנו נעשה שוב אתנחתא מוסיקלית נוספת ומיד נשוב. ‫
אני הבנתי שבין היתר עיסוקייך הרבים והמבורכים כמובן, את גם שופטת במועצה לישראל יפה. מה זה? כן. להיות שופטת במועצה לישראל יפה זה דבר מאוד מאוד חשוב לפי דעתי, ולכן אני פניתי לתחום הזה. כשאני נשלחת עם קבוצה כמובן של עוד שניים שלושה אנשים, לבדוק ולבחון לדוגמה בתי אבות, בתי חולים, מוסדות למיניהם, אם הם עומדים בתקן של ניקיון, אבטחה, האנשים החוסים שנמצאים שם לא סובלים, אנחנו מדרגים את זה, אנחנו מעבירים את זה, ואם יש כל מיני דברים שהם לא נראים לנו, הם מטופלים. מטופלים. כן. איך מקבלים את התפקיד הזה? זה תפקיד שמקבלים אותו, מקבלים מינוי משר כלשהו, שר לאיכות הסביבה, או בכלל זה משהו אחר? איך זה קורה? אין פה קשר בכלל לעניינים של הכנסת ולא שרים, אלא אני באמת, מישהו הגיע ושמע שאני מאוד פעילה בכל מיני תחומים, והציע שאני אולי אתאים גם לנושא הזה, לבחון ולראות ולבדוק ולהעביר דברים כדי לתקן אותם. ואני קיבלתי את זה באהבה, ניסיתי וראיתי שבאמת אפשר לעשות הרבה דברים. יש לציין שאיילה גם אקדמאית, היא בעלת תואר, תואר שני עוד מעט, והיא פעילה מאוד מאוד רצינית וחרוצה, ויש לה עוד הרבה הרבה יומרות בפוליטיקה הישראלית, והיא גם רוצה להיות חברת כנסת. אם כן, איפה עד עכשיו? למה לא? טוב, כפי שאמרתי לכם, הדברים מובילים, איך אומרים, הפעילות שלי הובילה אותי להיות מחוקקת, כדי שבאמת אני אוכל לעשות את הדברים כפי שצריך ובמהירות ובתקופה
בצורה נכונה. אילה שטגמן, אנחנו קודם כל רוצים להודות לך. היה לנו עונג לארח אותך כאן אצלנו באולפן, וודאי וודאי נרצה לשמוע כמובן על פעילויות שלך בהמשך, הקריירה הציבורית שלך והיפה וענפה. אני בטוח שאת תצליחי, כי בסופו של דבר אישה גדולה אחרי מעשים גדולים, היא הצליחה להעביר חוק בכנסת בשלוש קריאות, כאשר היא בעצמה לא חברת כנסת. זה אומר שהיא יכולה בהחלט לתרום לעניינים מאוד מאוד חשובים. זה רווחה, זה הסברה, זה קירוב לבבות. אנחנו איתך. תודה דוד, ותודה שנתת לי את ההזדמנות להגיע לאולפן ולשדר את הדברים שאני עושה. שוב תודה רבה לך, תודה גם לכם הצופים בבית, עד לתוכנית הבאה שלנו. שלום ולהתראות. چشمای مجنون خواب لیلی رو نگیره کاش فرشته‌های عاشق توی آسمون نمیرن توی آسمون نمیرن وای اگه کمون آرش بشکنه
به دست کینه. وای اگه دوباره شیرین مرگ فرهادو ببینه، دیگه از غرور این خاک چی میمونه چی میمونه، واسه بچه های البرز چی کسی قصه میخونه. سردارای جنگل به دل خزر میمونه، دوباره خروش کارون قلب شب رو میسوزونه، چشمای معصوم زردوش از یاد عرص نمیره، قلعه ها میریزن اما بغض بابکی نمیمیره، واسه بچه های البرز چه کسی دسته میخونه.